יש אופוזיציה שמוציאה דיבה, ויש אופוזיציה שתוקפת את המזכ"ל ואת כל מי שיושב יחד איתו, כולל ראשי הסניפים. אז בדרך כלל זה טעון, וגם הבוקר. עד כמה שקשה להאמין, כך התנהלה השבוע ועידת הסתדרות המורים שציריה התכנסו כדי להכריע לגבי מועד הבחירות. גם טוב שיש אופוזיציה, הרי זה לא דבר נדיר, אבל צריך שישמרו על תרבות הדיבור. הניסיון לסקר עבור מהדורת החדשות הזו של הסתדרות המורים את הוועידה נתקל בהתנגדות של יושבת ראש סיעת נחל מהאופוזיציה. די יקר, סלי שלום, המכונית בפיצור. במהלך התיעוד, איומים מפורשים. די, ומהרגע הזה אתה מסגר את הכל. אני הסברתי לך, החבורה הזאת לא מתערבת. זוזרו. יש אנשים אינטרסנטים שלא רוצים בטובתה של הסתדרות המורים, יש להם שיקולים פרסונליים אחרים. אנחנו תורמים ותורמים ותורמים. חברי סיעת נחל סיפרו בגלוי למצלמת חדשות הסתדרות המורים על מערך ההתרמה לסיעה. אנחנו מבקשים להתרים את כל חברי המורים מכל הארץ. אנחנו 6 שנים מתרימים. בלי כסף לא נצליח לעשות כלום. באחד הרגעים הדרמטיים של הוועידה פנתה יושבת ראש סניף גוש דן בהסתדרות המורים לחברי סיעת נחל וגילתה איך הפיצו בקרב עובדי ההוראה בקשה לתרומה צנועה לטובת דיוור ישיר בעלות של 140 אלף ש"ח. ביקשנו הצעת מחיר לרכישת בנק של 150 אלף דיוורים. מחיר החברה 7,000 שקלים כולל מע"מ. דביר, כך נראה, עשתה שיעורי בית, ידעה לפרט והוסיפה עלויות תוכן וגרפיקה. שורה תחתונה, סך הכל כ-15,000 שקלים, כולל מע"מ. בסיכום דבריה פנתה דביר ליושבת ראש סיעת נחל. עכשיו עלייך, גילה קליין, ועל סיעת נחל, חובת ההוכחה וההסבר, והפירוט והשקיפות. בבחינת נאה דורש, נאה מקיים. איך תפך סכום אכן זעיר וצנוע של 15,000 שקלים לסכום אסטרונומי של 140,000 שקלים? לכם התשובה. ומבעד לגילויים האלה ולצעקות, יכלו 401 צירי ועידת הסתדרות המורים לשמוע על הישגים יוצאי דופן כאלה שמשפיעים על מאות אלפי מורים בישראל. אופק חדש, כבר עשינו צעד ראשון, אין יותר מכסות לדרגות 7-9. אלפים מקבלים קורסים למחשוב, אנשים שלא ידעו בהתחלה לגעת במחשב. אנחנו ממשיכים במסע ומתן בנושאים של דרגת פרישה, גמול חינוך, גרירת גמול חינוך, גמול חינוך גננות, גמול הכשרה, מורה יועץ, ואני מקווה שנודיע בבשורה טובה. משנת 2012 לקחו חלק כ-500,000 משתתפים בפעולות עמותת המורים. זהו מספר אדיר. במהלך הוועידה עלו לבמה כל ראשי הסיעות לבטא את עמדתם. בזו הזדמנות להודות לכל ראשי הסניפים שעובדים עם המחלקה לגננות בשיתוף פעולה מלא. סף פייר, מי בעד? לפני סיום הכריע הרוב מוחלט של צירי הוועידה שהבחירות יערכו ב-16 למאי 2017. הרוב הגדול מצביע בעד, בבקשה. ואולי כשיביטו בחוללי המאומה כאן בצילומים האלה, אפילו הם התפלאו איך זה שדווקא אנשי חינוך מביאים ככה את הביקורת שלהם. אבל אתם תמשיכו להשמיץ, אנחנו נמשיך לעשות את העבודה שלנו.